ואז המפלצת פתחה את הדלת. אבא! מה קרה, יולוש? לא צריך לפחד. אבא, גם גדולים מפחדים ממפלצות? גדולים מפחדים מדברים אחרים. ממה? מפחדים מרופא שיניים, מנחשים, ממשכנתה. מה מפחיד בזה? ריבית פריים, עמידה בתשלומי, לוח שפיצה. די, אבא, זה מפחיד. האמת, גם אבא פחד בהתחלה. אז דבר ראשון, לקחתי את אמא למומחה, והוא הסביר לנו הכל במילים של בני אדם. ומאז אבא לא מפחד ממשכנתה, עד עצם היום הזה. לוח שפיצה! אמא! כבר לא צריך לפחד מהמשכנתה. דבר ראשון, קובעים פגישה עם המומחים של תפחות שיסבירו לכם הכל בשפה של בני אדם. במשכנתאות, קודם כל תפחות, כוכבית 8860.